אנשים כאלה הם באמת אנשים שהם לוקחים את התוכן, הם לוקחים כל דבר ומגדילים ראש. זה הרבה אחריות. זה מרגיש שיש לך מאות אלפים שמחכים לזה, שאני זוכר בתור גיימר, לפני שהייתי עורך וידאו, לא רציתי לראות עולם. אבל פתאום שחייבו אותי לא לראות עולם, פתאום אני מסתכל על החלום, רעשים של ילדים, ואני רואה הודעה של יוצר תוכן, אתה צריך ככה, נו מה עם זה, מה עם זה. וגם כשאתה עורך וידאו אתה גם מגיע למצבים לא לישון בלילה, לישון ביום, ואתה רואה פתאום רק חושך ואתה מתבאס על החיים שלך. ודווקא מהתקופה שלפני, שלא רציתי לצאת מהבית, פתאום שרציתי, לא יכולתי, ואז הרחתי את זה יותר. הייתי בנקודת שיא, ואז אמרתי שאני פורש. אם אני סתם משלם ולא יוצא לי מזה את הכסף ואני לא מחזיר את זה, הלך לי החיים. אני חייל בודד, ואם לא יהיה לי... ולא אכפת לו, אחי, הוא עקץ אותך עדיין. שלמכור, אחי, צריך לפעמים להיות מאוד אינטרסנט, ואפילו במידה מסוימת להיות אגואיסט. ואז הכרתי איזה נתון קארטה נגד עם ישראל. הם מאוד מאוד קיצוניים, הוא מאוד מאוד הפחיד אותי. כן, אני אגיד לך שנכנסתי גם לאיזושהי טראומה ולחרדות קיומיות. השילוב בין לקבל נחמה שיש לי משהו להאחז בו, לבין זה שהמשהו הזה לפעמים גם כבד על כל דבר שהכי היה לגיטימי מבחינתי לעשות עד אותו רגע. ברגע שהתחלתי לדעת זה לא היה לגיטימי כבר. אז שלום לכולם וברוכים הבאים לפודקאסט הראשון שלי בערוץ, הפודקאסט של התדר. ובפודקאסט הזה הבאתי בן אדם שהוא מאוד מאוד חשוב לי, בן אדם שאני מדבר איתו שעות על הרבה מאוד נושאים כמו רוחניות. הוא עורך וידאו, עובד עם יוצרי התוכן הגדולים במדינה כמו דילן דרור. בנזינים, דגם, עבדתי עם עשרות שיוצרי תוכן בשנים האחרונות. זה אדם מאוד מאוד מוכשר, אני יכול לחתום לכם עליו, וזו הסיבה שהבאתי אותו להיות העורך הראשון שלי בפודקאסט. בין היתר אני גם עובד במוזיקה, אני מתכנן הרבה דברים גדולים. בקרוב מאוד אני מוציא שיר, שאני משקיע עליו גם כמה כסף על קמפיין, והוא יוצא ב-28 באוקטובר. אני לא יודע מתי הפודקאסט יעלה, אבל זה קרוב מאוד, זה עושה עוד שבוע מעכשיו. טוב, אז נאור, בוא ספר לנו קצת עם מי אתה עובד כרגע. אתה עובד עם יוצר תוכן מאוד מאוד גדול בארץ, יש לו השפעה מטורפת על הגיל של הילדים היותר קטנים, אבל הוא גם אחד שמאוד משקיע. עכשיו ספציפית אני עובד עם דילן דרור. במשרדים של דילן דרור אני ממש כל יום כבר תקופה הולך למשרדים ועובדים על תוכן וחושבים, ואני מכיר באמת מקרוב את כל הסגנון עבודה שלהם לעומק. ישיבות דיון, קריאיטיב, ובאמת אני עכשיו עורך ראשי, חושבים על הכל, מאוד משפחתי שם. עבדתי עם הרבה יוצרי תוכן, אני רואה שבו יהיה עוד הרבה, כאילו דילן דרור ספציפית, אני רואה איך הוא הולך לגדול, להיות בין הגדולים בארץ. כאילו, אני יודע שהוא בן אדם, יש לו בסיס, יש לו כל הכלים שיש לו כרגע, מעידים על הפוטנציאל שעוד כמה שנים באמת תשמע עליו בין הגדולים בארץ בכל תחום שהוא קשור לתוכן ופרסום. עכשיו אני גם די אוסף קשרים הרבה, זה מה שאני, כאילו זה גם חלק ממה שאני מתכנן. רוכש הרבה כלים, כי זה נותן הרבה ניסיון לעבוד בעבודות כאלה, אתה נחשף לאנשים מאוד מוכשרים. כן. כרגע אנחנו במשרד עם מורת, אחד הצלמים הכי טובים בארץ, לפי דעתי. גם יש לו ניסיון מטורף, כאילו צילם הדברים הכי מטורפים, כאילו גם לנטפליקס, אני מאוד מעריך אותו באופן אישי, בן אדם מאוד נחמד. עם ארתור בן אדם, אתה מכיר אותו? בטח, ארתור מהיוטיוב, מהטיקטוק. יש לו 13 מיליון עוקבים, אני לא טועה בטיקטוק. כמה מיליונים, אחי. אם הוא לא, הוא בין הגדולים בארץ, אם לא הכי גדול בארץ בטיקטוק. בן אדם מאוד נחמד. אני פעם הייתי צופה בסרטונים שלו, שאתה יודע, כל הסרטונים שהוא הולך ונכנס לכל מיני מקומות ודברים כאלה, סרטונים שהייתי אשכרה צופה בהם. תשפטו אותי, תגידו מה שאתם רוצים, זה סרטונים כאילו מאוד מעניינים. אני אישית באמת מאוד נהניתי מכל רגע. אנשים כאלה הם באמת אנשים שהם לוקחים את התוכן לרמה הכי גבוהה. זה כל מה שהם עושים את זה לרמות כאלה, הם עושים את זה סתמי. הם לוקחים כל דבר ומגדילים ראש. וזה אנשים שאפשר לקחת מהם הרבה ערך מוסף, ולהכיר ולדבר איתם. זה מטורף, תשמע, בסופו של דבר זה ניסיון. זה הדבר הכי גדול שאתה באמת משיג מהדבר הזה. אתה עובד עם אנשים מאוד מאוד מפורסמים, בעתיד זה גם יכול להביא לך קשרים. אז זה מאוד מוערך שאתה עושה את זה בגיל שלך. גם, דרך אגב, עדיין לא סיפרת להם בין כמה אתה. זה מטורף גם לגיל שלך, אתה כרגע בן 18, אתה עושה את הדברים האלה. בגיל כזה צריך לעשות דברים כאלה גדולים, זה משהו מטורף.
התכנון היה יותר גדול ממה שכרגע אני עושה. אם לא הייתי מתגייס, ואני מתגייס אותו, אם הייתי מתגייס הייתי עושה דברים, הייתי קודם כל, מה שעכשיו אני עושה, הייתי עושה את זה ברמה יותר לטווח הארוך, שתורכים את זה לטווח ארוך. אם לצורך העניין אני עובד עם די.אן דרור, אני מאמין שהייתי עושה איתו הרבה יותר דברים. הייתי גם, זה פשוט הכל זמני, כל מה שאני עושה כרגע. עד היום, אבל כן, יצא לי לעבוד עם עשרות יוצרי תוכן. נראה איך אני אשלב את זה בזמן הקרוב, כי אני באמת אוטוטו מתגייס, אבל כן בעולם המוזיקה. אני כן גם מתכנן לפרוץ ולהשקיע על זה סכומים בשביל באמת לפרוץ בעולם הזה. יש לי את האמת שאלה שמאוד מעניינת אותי, סבבה? כי גם בסופו של דבר הערוץ שלי זה ערוץ רוחני, אני מתעסק בכל מיני תכנים של תדרים, רוחניות וכל מיני דברים שגם בעתיד אנחנו נתקדם ברמות. איך אתה בעצם נכנסת? אני מכיר אותך, אתה בן אדם רוחני, גם בן אדם מאוד מאוד חכם בנושא הזה, אתה משקיע, אתה לומד, אתה עושה את זה ברמה של אומנות, ורציתי לשאול, מה הצית בך את העניין הזה של הרוחניות, ואז גם אני אספר על עצמי. אז קודם כל אני אגיד שאני חיפשתי, אפשר לקרוא לזה ישועה בחיים שלי. הייתי בתקופות לא טובות, הייתי בפנימיה. הייתי בפנימיה טיפולית. זה מאוד אירוני, כי אני בן אדם שערכתי וידאו, הספקתי הרבה, למרות שהייתי בפנימיה שמאוד מאוד מגבילה. כן בחופשים, כן השקעתי על זה. לא תמיד היה לי מחשב בפנימיה. לא תמיד היה שם את הכלים למחשב, לא היה שם אינטרנט. אבל כן, כאילו כל אופציה שהייתה לי הזדמנות, הייתי משקיע. כן, אני אגיד שפחות השקעתי את הזמן הזה, ולדברים אחרים כן התמקדתי מאוד בקריירה שלי ובתוכניות שלי לעתיד. יצא מצב שלא עשיתי בגרות, אם מדברים על זה ככה. שזה נתון למחלוקת, האם זה היה חכם או לא. אני לא אכנס לזה, אבל כן... מה אתה מרגיש לגבי הבגרות? בגרות זה משהו שכל אחד עושה בישראל, מעניין אותי לדעת איך אתה מרגיש בתור אחד שלא עשה בגרות, כי אני גם היה לי מאוד מאוד קשה, ובסוף כן עשיתי בגרות, הלכתי והשלמתי מתמטיקה, הלכתי בעצם בכיתה י"ב, מי שלא יודע, אתה בעצם באמצע השנה אתה מסיים את שנת הלימודים שלך, ואז אתה פשוט, אתה יודע, נמצא בבית. אז אני הייתי הולך ויושב עם איזה סייעת שהייתה מלמדת אותי מתמטיקה כדי לעבור בגרות, ועכשיו יש לי בגרות. כאילו, בספורט אין לי, אבל זה לא באמת חוסם בגרות, אני זכאי לקבל תעודה כמו של כולם. איך אני עומד על זה שלא עשיתי בגרות? אני חושב שקודם כל אין ודאות לדעת עד כמה יש בזה משמעות היום. כל העניין הזה של ה-AI והעולם מתקדם ברמות אסטרונומיות, כאילו אין שום ודאות לכל דבר שיש כרגע בעולם. זה שאני לא עשיתי בגרות, תשמע, לא כל אחד בתכלס יכול להשתמש, צריך להשתמש בבגרות בחיים שלו. אני כן הייתה לי איזושהי אמונה שאני יכול, וזה אני אתן לך איזשהו רעיון מאוד פרקטי שאני חשבתי עליו, כי כשלא עשיתי בגרות, אז גם חשבתי מה יהיה התחליף לבגרות, כי בגרות זה בעצם כלי שנותן לך יותר, איך מסתכלים על זה היום, נותן לך יותר כאילו הזדמנויות בחיים. אז אני אמרתי מה שאני עושה עכשיו, באותו הזמן של הבית ספר שלי, דברים ששמשו כבגרות. זאת אומרת, חשבתי, שמע, היום לפתוח, לא יודע, עמוד טיק טוק בנוגע לעסק, בנוגע לתחום שאני עובד בו. זה כמו מה שאתה עושה עכשיו. להראות שיש לי ניסיון, להראות את התיק עבודות שלי. זה יהיה לי כמו התואר, או הבגרות, לצורך העניין, של בית ספר, של עולם הלימודים. לי יש את התעודה הזאת בהישג יד. ויש לי את התעודה הזאת על בסיס ניסיון שזה כאילו, זה העיקר. זה כמו כרטיס ביקור, אתה מראה את זה לבן אדם, הוא כבר יכול לשפוט אותך לא לפי תעודת בגרות, אלא לפי מה שאתה עושה בלי תעודת בגרות, אתה מבין? כל ההליכות וכל הדברים. בתור ילד. אני רק רוצה דקה להחזיר אותך לשאלה, מה הצית בך את העניין הזה של הרוחניות, כי אנחנו קצת זורקים מהעניין. וואו, איך... כן. מה הצית בי את הרוחניות הזה? התחלת להגיד על הפנימייה. הייתי בתקופות לא טובות. הייתי בתקופה הכי חשובה בחיים שלי, עניינים משפחתיים, זה היה יציאה מהפנימיה, חזרה לפנימיה, היה לי משהו זה די נדיר גם, שיוצאים לפנימיה ואז חוזרים אליה. ראיתי שלא הסתדר לי בחיים, ואז הכרתי איזה בן אדם דתי, ואני אגיד לך יותר מזה, זה בן אדם שהוא נטול קרתא. עכשיו אני אספר מה זה נטול קרתא, כי לא כולם יודעים.
נתון קרתא הם החרדים הכי קיצוניים שיש, נגד לא ציונים. זאת אומרת לא ציונים בזה שהם נגד עם ישראל, נגד הכיבוש. הם מאוד מאוד קיצוניים, הוא מאוד מאוד הפחיד אותי, כי אני אגיד לך שנכנסתי גם לאיזושהי טראומה ולחרדות קיומיות. פחדתי מעצם החיים, אבל כן כאילו ראיתי בבורא עולם, גם מדי פעם היה לי נחמה, זה היה מאוד מאוד דינמי, של השילוב בין לקבל נחמה שיש לי משהו להאחז בו, לבין זה שהמשהו הזה לפעמים גם כבד עליי. לפעמים זה היה מאוד קשה לקבל את זה שהחיים האלה פתאום בבום אתה מקבל פצצה תודעתית, שאתה מסתכל כל החיים כאילו ממקום מאוד מאוד חרדי ונוקשה. ברמה של כל דבר שהכי היה לגיטימי מבחינתי לעשות עד אותו רגע, ברגע שנכנסתי לדת זה לא היה לגיטימי כבר. מה אז בעצם נכנסת לדת? היית שם כמה זמן? שם התגליתי בכלל לזה שכאילו התחלתי לחשוב מעבר. לחשוב שיש מעבר. פה נכנס לי איזושהי נקודת מחשבה, אפשר לקרוא לזה זרע תודעתי כזה, שנותן לך הרבה הסתכלויות שונות לחיים, שיש בורא לעולם. יש בורא לעולם. תמיד האמנתי שיש בורא לעולם, אבל לא תמיד ידעתי מה הוא רוצה ממני, ומי זה, ומה הסיבות, מה הוא מחפש. רגע, לפני שאתה נכנסת לדת, אתה לא חשבת שיש בורא לעולם? האמנת בדבר כזה? האמנתי בבורא עולם, האמנתי באלוהים. אבל הדת הכניסה לך עומק. הכניסה לי הבנה שיש משמעות. שיש משמעות. לא פשוט יש הקדוש ברוך הוא, שנתן לך כמה דברים, ואם בא לכם תעשו מצווה, ואם לא בא לכם אל תעשו. זה מה שהבנתי עד אותו רגע, לא הבנתי למה. אז אתה חושב שמה שבעצם הצית בך את הרוחניות ההתחלתית, כי היום אתה כבר במקום אחר לגמרי, אנחנו תכף ניגע בזה, זה בעצם הדת. אתה נכנסת לדת, התחלת להיות יותר עמוק עם עצמך. כן, גרם לי מאוד הרבה לחשוב על החיים, הדת, אבל זה הכניס לי גם מאוד חרדות, כי גם הייתי מאוד מבולבל, גם כשאתה בדת, אז יש לך הרבה ציפיות. למה ציפיות? אתה רואה אתה מגיע למצבים שאתה עושה מצוות, מחזקים אותך בשביל לעשות את המצוות. אתה רואה סרטונים, אל תעשו זרע לבטלה, תראו כמה כסף יש לי. למה? כי לא עשיתי זרע לבטלה. כן. ואז אני רואה את זה, אני אומר, וואלה יופי, אני ילד בגילי, וואלה בא לי כסף, בא לי ישועה. כמו כל אחד. אני מאמין, באמת, אני אומר בוא נע, אני אדם דתי. אני האמנתי במוסר דתי שזה אסור שקר וכל מיני חוקים כאלה, ואמרתי, וואלה, אני מאמין ב100% לכל דבר שאומרים לי בדת. שזה הסיבה, בוודאות, שאם אתה עושה ככה וככה, אתה מקבל ככה וככה. זה נתון מאוד למחלוקת, כל אחד מסתכל על זה אחרת, אבל כן... איך יצאת מהדת? מה גרם לך להתנתק מהדת? היום אתה לא דתי, היום אתה מגדיר את עצמך כרוחני. הייתי מאוד מאוד קיצוני, כי היה לי איזושהי אמונה תמימה שברגע שאני אהיה הכי קיצוני שיש בדת, אז אני אהיה גם הכי קיצוני שאני אצליח בחיים. יפה. כי זה האמונה, כאילו אתה עושה מצוות, אתה מקבל עליהם. אלוהים יותר לצדך, יותר מכוון אותך, יותר נותן לך מתנות. והאמנתי שדרך זה אני הכי אצליח בחיים, כאילו אני אומר, אני בפנימיה חילונית הייתי הולך עם ילדים שעושים לי, היו מזגנים לי את המוח בבית כנסת, אמרתי להם, ילדים בפנימיה, בואו, כאילו הבאתי ילדים, פתחתי קבוצה של דת בפנימיה, כולם שאלו אותי שאלות, הייתי מניח תפילין כל יום לאנשים, תחשוב שביום אחד, בקושי שמרתי כשרות עד אותו גיל. מדבר איתך עד גיל 15, בקושי ידעתי מה זה דת, מה זה בורא עולם, לא שמרתי שום, כמעט כלום. אוקיי. הדרגתי, אבל הדרגתי ברמה של חודשיים, שזה מאוד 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 חריג. אני אומר לך, זה משהו שאנשים ישמעו ויתפלפו. אני בן אדם מאוד קיצוני. כן. יצא לקרב, מאוד קיצוני. הגעתי למצב שהפסקתי עם זרע לבטלה. עשיתי כל יום הנחתי תפילין. קריאת שמע שעל המיטה. אני לא יודע אם אנשים פה מבינים מושגים, אבל לא נגיד שזה מאוד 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 קשה. זה על רמה שנדיר, זה אחד לאנשים שיכולים לעשות את זה בעוד בגיל שצריך מלא מלא אופי בשביל לעשות את זה. הייתי ילד, נער, 15-16. ומאוד מאוד פחדתי. זאת אומרת, אני לא הסתכלתי על כלום כבר כמשמעות חוץ מדת. כי אמרתי, הדת, זה כל אתה עושה את זה, אמור להיות לך 100%, כאילו, אין סיבה שאני לא אעשה מצווה, אפילו אם היא הכי קשה שיש, כי אני האמנתי שכל מצווה היא עדיפה מלא לעשות את המצווה. אוקיי. אז אם יש מצוות, לא משנה כמה הן קשות, אם האמנתי שהם יעשו לי הכי טוב, אז אני אעשה אותם. שורה תחתונה, הגעתי למשבר מאוד מאוד גדול מתוך הדת,
אחרי מעל שנה שהרגשתי שזה עשה לי רע, גם הרגשתי מין אינטואיציה כזאת, שזה לא המקום שלי, זה לא עושה לי טוב. אוקיי. הרגשתי שאני לא יכול לחיות. זה או תבחר בדת או שאתה לא יכול לחיות, כי אני באמת אומר לך על רמה זה רע לבטלה, אחי. אני רק רוצה להגיד משהו, היית בית פעם זוכר שאני ואתה דיברנו על הדת. לא שיש לי משהו רע נגד הדת, אני חושב שכל מי שבאמת דת עושה לו טוב, לא משנה אם זה דרך ספר או לא משנה גם איזה דת זאת. שילך על הדת, שילך על הכיוון הזה של הדת, אני לא אגיד לאף אחד מה לעשות, אבל כן אני אז נתתי לך כל מיני נקודות למחשבה, שנדבר על זה. באותה תקופה גם חשבנו שהבונים החופשיים זה איזה, אתה יודע, קונספירציה גדולה, ולמרות שגם עד היום אנחנו קצת חלוקים בדעות על הנושא הזה. אני אישית חושב שזה ארגון של אנשים טובים, שעושים טוב בעולם, ואתה חושב שזה אילומינטי, כמו אילומינטי. אין לזה דעה חד משמעית, זה לא רלוונטי, כי הרבה אנשים אומרים, האמת שהדעה הרווחת. רגע, אבל אני רוצה דקה להחזיר אותך, אני רק רוצה שניגע בדיוק בנקודה. אני זוכר שאמרתי לך איזה משהו, ואז התחלת לחקור את זה, וקרה השינוי, כאילו. אז אני אגיד לך מה, דיברת איתי על רוחניות, אני זוכר באותה תקופה, התחלת לחקור, התחלת ללמוד מעבר, ואמרת דת לא, ואמרתי, מה? אבל דת, כאילו רוחניות זה אותו דבר, ככה הסתכלתי על זה, כי רבנים מדברים על רוחניות. כן. וכן חשבתי שדרך דת מתחברים לרוחניות. הבנתי, שמע, שאמרת לי, זה די, כאילו ניבלתי, כי זה היה כזה בום כזה, שלא ידעתי לאכול את זה. גם הבנתי שיש משהו במה שאתה אומר. כן, שיש לך אמונה חזקה כזאת באיזה משהו, אז כאילו אתה, כל אומר שלך עושה קנסליישן לכל מה שאתה שומע מהצדדים. תחשוב גם איזה דברים עשיתי בשביל הדת. ברור, הפסקת לעשות הרבה מאוד פעולות. אני לא יכול פתאום לומר שיכול להיות שאני יצא מהדת ועדיין יהיה לי כאילו טוב. עדיין זה יהיה החלטה טובה. זה כאילו מה שעשיתי הכל בשביל האמונה הזאת. הכל, כאילו מסרתי את הנשמה שלי בשביל זה. בדיוק. ואז גם בפנימיה שלי פתאום גם התחיל להזדמן לי הרבה סנכרונים עם החיים, אחי, שאני פתאום פגשתי הרבה אנשים שמדברים על רוחניות. הכרתי פתאום בפנימיה, אני אומר לך, זה היה מוזר לי, כאילו אמרתי, מישהו מדבר איתי, הרגשתי כאילו מישהו שולח לי את האנשים האלה פעם אחרי פעם. כל מיני סיטואציות שהבילו אותי להבין דבר, שגרמו לי בסוף להחליט לעזוב את הדת. זו החלטה מאוד מאוד קשה, כאילו אני אומר לך, בהתחלה לי קשה כאילו להשתקם, כי זה די כאילו שינוי מאוד... וואלה, זה מטורף. אז בעצם ככה אתה נכנסת לרוחניות. קיבלת הרבה מאוד מסרים וזה, התחלת לחקור את הרוחניות וננעל... האמת אני אגיד לך, היום אני הרבה יותר אוהב את הבורא, פחות יש לי אירועים, פחות יש לי ספקות, שיצאתי מהדת. שזה משהו שלא יכולתי לשלוט בו, שהייתי בדת. מאוד שמח לשמוע. הורים וספקות זה משהו שאין מה לעשות. שם קוראים לזה יצר. היום אני מאמין בבורא עולם, אני גם מבין גם הרבה יותר את המשמעות ואת ההיגיון, כאילו זה הרבה יותר, יש בזה היגיון ואיך עובד העולם וגם בדרכים הרבה יותר אפילו מתחבר למדע. אם אתה חוקר לעומק במדע, תדרים, אנרגיות, זה דבר שהוא מוכח, כמו בסרטון שהעליתי. כן, וזה די מתחבר גם לכל העניין הרוחני. בקיצור, זה הסיפור פחות או יותר. בוא תספר לי אתה איך נכנסת לרוחניות. טוב, אז דבר ראשון אני רוצה להגיד שלא חשבתי שנדבר פה על הדת. אני העדפתי דווקא להימנע מהעניין הזה, אבל בסופו של דבר גם נכנסנו לדבר על הדת בין היתר, כי זה היה חלק מהסיפור שלך וחלק חשוב שאי אפשר להשמיט. אני רוצה רק להגיד לכל הצופים פה שצופים, אנשי רוח גם יכולים להיות אנשים דתיים שמאמינים בתנ"ך ובכל ספר כזה או אחר. אין לי שום בעיה עם הדת, ובאמת חשוב לי להדגיש את זה, כי גם אני מאמין באלוהים. אני פשוט מאמין שהדת היא בעצם הדרך של האדם להבין את אלוהים. ואלוהים הוא קיים, זה שאני לא מאמין בדת זה לא אומר שאני אתאיסט, אני מאמין באלוהים בדיוק כמו אדם שמאמין בדת והולך כל יום לבית כנסת. יש אלוהים ויש בורא לעולם. זה גם המרכז של רוחניות. אדם רוחני יודע שיש בורא לעולם. אין דבר כזה שלא. אני גם, שמע, אני עדיין הולך לבית כנסת במקום של לכבד, יש גם אנשים שכן מאוד טובים, וכן איזשהו מנהג שיכול לחבר אם אתה עושה את זה במידה נכונה ובריאה.
בסופו של דבר יש אנשים שכן מדברים מושגים רוחניים גם בדת. זה משהו שהוא מאוד מעניין, שדע לך. יש כל מיני סוגים של רבנים, כן. יש הרבה, כאילו אני גם אוהב את הדת, אני אוהב כל איש, אבל באותו בן אדם לא דרך, לא שופט אותו על פי דת, גזע. קיצור, אנחנו לא גזענים, כאילו אין לנו בעיה עם הדת וזה, נסגור את זה כאילו בקטע הזה. הרוחניות שלי התחילה. דבר ראשון, מגיל קטן הייתי מאוד מאוד רוחני. אני זוכר שהייתי מסתכל על דברים, בגלל ילדות מאוד מאוד קשה שהייתה לי, הייתי מסתכל על דברים במישור מאוד מאוד רוחני, כי תמיד עניין אותי לעומק דברים, גם אצל אנשים. ואני אתן לך דוגמה, נגיד, אני הייתי ילד קטן, היה לנו בבית סט כזה של מברגים קטנים, הייתי לוקח מחשבים, הייתי מפרק אותם. מפרק ממש את כל המבנה של המחשב, כמו המחשב הזה שיש כאן, הייתי הופך אותו, פותח אותו, מפרק הכל ומרכיב מחדש. אני מדבר איתך על גיל, לא יודע, 8 כזה, משהו בטווח גילאים האלה. תמיד עניין אותי מה קורה בפנים, תמיד רציתי לחקור ולהבין יותר, הייתי ילד מאוד מאוד חכם, גם אולי ככה נולדתי וזה, זה משהו שבאמת... כאילו היית מסתכל על דברים, היית אומר, מה יש, כאילו... מה יש, למה זה עובד ככה, כאילו בדיוק, תמיד היה לי למה, תמיד שאלתי שאלות כאלה בראש, למה ולמה ולמה, תמיד היה לי את זה. זה מעניין, כי אנשים יכולים לראות, לא יודע, סתם איזה עציץ, ולומר, זה עציץ, למה? כי אמרו לי שזה עציץ בגיל מאוד קטן, אף אחד לא באמת... אני יותר הייתי חושב למה קראו לו עציץ, כאילו לא קראו לזה עציץ, אתה מבין, דברים כאלה, כאילו, לא מאוד עניין אותי, ואני חושב שזה אולי מולד, כי אני התחלתי לדבר, נגיד, שכל הילדים רק למדו להוציא מילים ראשונות מהפה, אני כבר ידעתי לשיר. בגילאים כאלה, אני לא באמת יודע באיזה גיל זה, אבל זה מה שההורים שלי סיפרו לי. עכשיו, אני אמשיך ואגיד על העניין הזה של הרוחניות באמת, שאני יכול להגיד, וואלה, כאן הגדרתי את עצמי כאדם רוחני, זה שקראתי את הספר הסוד, הבאתי אותו לכאן. הופה. הספר הזה, זה ספר ששינה לי את החיים מקצה לקצה, הייתי גם בשלב שבאמת רציתי לחפש את עצמי, רציתי להבין כאילו לאיפה אני מתקדם עם החיים, ואז מצאתי את הספר הזה, קראתי אותו, ובבן אדם מאוד מאוד שלילי הייתי שומע שירים שהם רק שליליים, בלי כאילו כל דבר אחר לחיים. גם היום אני אישית כותב... לשירים יש תדרים גם. לשירים יש תדרים, בדיוק. מה שאתה קולט זה מה שאתה מוציא. זה מעניין, הייתי, נגיד, אני זוכר בתור ילד קטן, אני זוכר בתקופות החטיבה, הרבה פתאום מתחילים לשמוע אקסיטציות. עכשיו, מה שראיתי תמיד, יצא לי לראות את זה, באמת להרגיש ולהבין את זה, ברגע שהם התחילו לשמוע את השיר הזה, הם פתאום היו עצובים. שמעו שירים כאלה, אתה מבין על מה אני מדבר? כן. אקסיטציון, השירים האלה, ופתאום כזה נכנסים להם. כן, הם מרגישים כמו בשיר, מה נעשה? ככה זה. כן, כזה, לא יודע, כאילו הם נכנסו לדיכאון כזה רגעי אבל. וברגע שאתה שומע כי שיר נמס ממך שלא אומר אדם, אז אתה נמס ממך. סתם. התדר עולה, אתה מרגיש כזה, אתה מרגיש בהיי. למה? בגלל התדר. בגלל התדר, אחי. שבא לי לשמוע אחי שיר, לא יודע, עצוב, או לא, שיר עם משמעות, אבל עם הרבה אמוציות, עם נגיד סיפור מאוד מורכב וזה, זה כאילו גורם לך גם להרגיש כאילו בתדר דומה למשמעות של השיר. ברור, כן. זה מה באת להגיד? בקיצור, זה באמת שינה אותי מקצה לקצה. הגעתי למצב שאני הרבה יותר חיובי, שמתי לב שהחברה גם מקבלת אותי בצורה אחרת. העניין הזה של הזימונים זה משהו שאתם יודעים, קשה מאוד להסביר אותו עד שאתה חווה אותו על עצמך. כמו שבאמת קרה לך, סיפרת לנו שפתאום העולם זימן לך כל מיני אנשים, כל מיני שיחות של אנשים שמבינים רוחניות. וזה גרם לך להבין, זה סוג של איתות מהעולם של וואלה, אולי תלך בדרך הזאת, תבדוק אותה. בסופו של דבר אני חושב שכל בן אדם צריך לנסות לבדוק כל דבר שיש, כל מיני כיוונים לחיים עד שמשהו ננעל אצלו. והרוחניות ננעלה כרגע אצל שתינו. אז זה באמת שינה אותי. הספר הזה גם מדבר על תדרים, והכל זה גם למה בחרתי לעשות איתו את הסרטון הראשון שלי בערוץ, כי זה ספר שהוא באמת התחיל אצלי הכל, אז חשבתי שמין ראוי לתת לו את הכבוד לסרטון ראשון. שם הוא גם יתחיל הכל. שם הוא גם יתחיל הכל, כמו שהוא התחיל הכל בערוץ, גם יתחיל מין ערך סימבולי שנתתי לספר הזה. מאז התחלתי לחקור את הדבר הזה גם בפודקאסטים, ראיתי כל מיני הרצאות לאנשים שמדברים על רוחניות, אנשים מאוד מאוד חכמים, שגם אני ואתה יצא לנו לדבר על אותם הנושאים שהם מדברים עליהם, אנחנו מכירים גם את אותם אנשים, צופים באותו תוכן, אנחנו מאוד מאוד דומים בנושא הזה.
ומשם העמקתי בנושא הזה, והבנתי גם שיש לזה מחקרים מדעיים, כמו שהראיתי לכם בספר של הסוד. נגיד, המחקר של הסדק הכפול שהראיתי בסרטון שלי, זה לא מחקר שמיוצג בספר. זה מחקר שאני למדתי אותו באיזו הרצאה שראיתי, ואז הבנתי שאני יכול לקשר את זה לסרטון, כדי שאנשים, גם שאין להם רקע רוחני, יוכלו להבין, וואלה, אם המדע מצדיק את זה, אז כנראה יש פה משהו. מה זה הסדק הכפול? בוא תסביר. אז אני אספר את זה בקצרה, גם סיפרתי בסרטון של הסוד, מי שרוצה ללכת ויותר להעמיק בספר הזה ולהבין מה גרם לי לפתוח את כל הנושא הזה, יכול ללכת ולהעמיק. ניסוי הסדק הכפול זה ניסוי שהראו פרוטונים ואלקטרונים לשתי סדקים. עכשיו, ברגע שהחוקרים הסתכלו על הניסוי, אז הפרוטונים והאלקטרונים בעצם התפלגו בצורה שהם ציפו. אבל ברגע שהם לא הסתכלו על הניסוי, הם התנהגו בצורה שהם לא ציפו לה. זאת אומרת שברגע שהצפייה כאילו שינתה את התנהגות הפרוטונים והאלקטרונים, כאילו, פחות או יותר. בדיוק כמו בחיים. כן, ואז אפשר להבין, אם אתה תסתכל על משהו בצורה חיובית, אז אולי אתה תראה אותו בצורה חיובית. ובלי שום קשר, להיות חיובי, גם אם זה רוחני וגם אם זה לא רוחני, וגם אם אתה לא מאמינים בעניין הקוסמי שיש מאחורי זה, זה משהו שהוא טוב לכולנו. זה משנה את התגובה של המציאות. תשמע, זה כמו רדיו, גם על זה דיברתי בסרטון שלי על הסוד. ברדיו אתה רוצה להגיע לתחנה מסוימת, אתה מכוות את הרדיו לאותה תחנה, אתה מגיע לתחנה הזאת. אם אתה רוצה להיות בן אדם עשיר, אתה לא יכול להיות בן אדם עצוב. אתה צריך לכוות את עצמך להיות בן אדם שמח, להיות בן אדם שהוא פועל, בן אדם שהוא יוזם, ובן אדם שהוא מקבל בסופו של דבר את מה שהוא רוצה, שזה להיות עשיר. אתה מבין? זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב רק לומר. אז זה מה שבאמת פתח לי את העניין של הרוחניות, ספר הסוד, משם מחקר עצמי, וגם אני יכול להגיד לכל הצופים פה, השיחות איתך. ישבתי ודיברתי איתך שעות בטלפון, דיברנו על הנושאים האלה של הרוחניות, ובאמת העמקנו ושיתפנו אחד את השני. תמיד חשבנו איך לחיות את החיים בצורה הכי פרקטית שיש, כדי להגשים את עצמנו בצורה הכי טובה שיש, כדי לחיות את המציאות שלנו בצורה הכי טובה שיש, היינו חושבים תמיד. איך פרקטי לחיות, אחי? זה ממש פרקטיקה לחיים, אחי. כל הכלים האלה. מה זה גם מצחיק, אני אגיד לך מה. הקשר שלי ושלך הוא מאוד מאוד דומה בכל ההיבטים, והיינו משחקים כל מיני דברים במחשב, זה קצת מוזר לומר את זה, אבל היינו ילדים כמו כולם, שיחקנו במחשב. התבגרנו, שתינו התחלנו לערוך סרטונים, היינו עובדים עם כל מיני יוצרי תוכן, נאור רום התמיד בזה יותר, הגיע כבר לשפיצים. אתה עזבת, אבל היה לך פוטנציאל, אתה גם יצא לך לעבוד עם כמה, שממש כאילו שנינו כל הזמן היינו חושבים למי, איך לפנות, ובאמת הגענו. כן. למי? לאנשים, תגיד כמה עוקבים היו להם באותה תקופה שעבדת. היה להם הרבה, נגיד לדדקשן כמה עוקבים הוא היה? 350,000. כן. היה עוד אחד, לא נגיד את שמו גם, היום הוא כבר לא... היום הוא... אנחנו לא סתם צוחקים, זה בן אדם שהוא קצת עשה מעשים שבוא נגיד לא רוצים... היה לו, כמה היה לו? כמעט 200,000 נראה לי, או 100 ומשהו. 250, 200,000, משהו כזה, כן. היה לך פוטנציאל, יכולת היום להתמיד ולהגיע גם להיות בהפקות הכי גדולות, אחי. כן. אבל יצא שעברת לפיצה. אני באיזשהו שלב הבנתי שאני לא יכול יותר עם המחשב. המחשב באמת... באמת גם אני, וואי. נמאס לי, כאילו לא יכולתי יותר להיות כל היום בבית כמו איזה מסכן, פשוט להעביר את כל היום שלי במחשב. הייתי כל יום חוזר מהבית ספר, הולך למחשב. עורך סרטונים, אומנם עושה דברים שבאמת... הייתי עושה דברים שהם לא רק לשחק במחשב, הייתי עורך ומשתמש בו ככלי באמת ליצור איתו דברים, אבל... כן, אני יכול להגיד שזה לא התנהלות. אז יצאתי, התחלתי לעבוד בחוץ, כאילו בפיצה, זה היה באמת הצודק, ונטשתי את התחום הזה. לא יודע מה להגיד לך, לא יודע אם אני מצטער על זה, כי מצד אחד למדתי הרבה מאוד דברים בזמן הזה, וגם הייתי יכול ללמוד עוד על עריכה ודברים כאלה. אני חושב שזה היה נכון, יכול להיות שזה מה שעדיף. אני אגיד לך שזה מאוד מאוד דומה לסיטואציה שלי. אני גם הייתי עורך וידאו, ודווקא בנקודת שיא שלי פרשתי. הרבה אנשים התחילו לפנות אליי, מפה לאוזן. אמרתי, אני רוצה לפרוש, פתאום בנזיני, אני אשלם לך יותר מכל האורחים שלי וזה. אמרתי לאנשים כאילו שלא בא לי, ופתאום מקבל גם הרבה פניות. גם עניין, אחי, כוח המשיכה, אפרופו, זה קטע. In the game, כאילו זה היה בתקופה שערכתי סרטון של In the game, כמה סרטונים שקיבלו מעל 1,000,000 צפיות. ובעצם, שמע, אתה עורך, זה גורם לך להרגיש מדוכא, מוריד לך את התדר. שאתה יותר מדי זמן במחשב ואין איזון. וזה עוד דבר, מה שאין בו איזון בחיים, הבנתי. אז... הוא לא ילך. הוא לא ילך, הוא לא יצא. מתישהו, אתה יודע, אתה מותח את החבל עד שהוא נקרא. כן, וקיבלתי הרבה פניות בזה, ואמרתי, שמע, ילד בגילי, אתה עושה דברים שאנשים חולמים. מה זה, יש לך את המספר שלו, מה זה, זה...
פתאום אתה מקבל גם, מעריכים את זה אנשים. כן. ואתה כן, זה מעלה לך גם את הערך עצמי, אבל אתה לוקח גם הרבה זמן לעשות תהליך מחשבה הזאת, שלמרות מי שאתה, גם אתה מרגיש בבטן שאתה לא יכול. כן. זה לא עושה לך טוב. ברמה שגם הייתי בן אדם מאוד מאוד שמן, לא בכושר. זה סיפור. סיפור, כאילו הייתי באמת בן אדם, בלי חיים, הייתי רק במחשב, הייתי מתמיד על איך להיות טוב, על כמה שיותר ניסיון בעבודה הזאת, להשתפר, ללמוד, להגיע לאנשים הכי גדולים, ובאמת הייתי עורך כל היום, כל יום, נותנים לי מועד, והייתי עורך די לאט, והייתי תמיד עד דקה 90, וגם זה יש לך הרבה אחריות, גם לי האמת, לי היה קשה באותה תקופה, אבל כן רכשתי מנטליות בקטע הזה, כי להיות עורך וידאו זה גם, יש בזה איזשהו אקט מאוד מיוחד לתחומים אחרים. כן. כשאתה עורך וידאו לבן אדם שהוא יוצר תוכן מאוד גדול, וזה להתחייבות שהסרטון יעלה במועד מסוים, ואתה חייב שהסרטון יעלה במועד מסוים, לא משנה מה קורה לך בחיים פתאום, ובתור ילד עם בית ספר והרבה דברים, קשה לפעמים להתחייב, זה הרבה אחריות. זה מרגיש שיש לך מיליונים שאתה אחראי על מיליוני צפיות, כאילו. כן. המיליונים שפשוט מחכים, אחי. ברור. לא מיליונים, מאות אלפים שמחכים לזה, ומעלים סטורים, הסרטון עולה ככה וככה, עורך על זה, וזה מלא אחריות. בתור ילד היה לי קצת קשה להכיל את זה, אבל כן רכשתי מנטליות וביטחון בקטע הזה, זה הרבה אחריות. אוקיי, אני רוצה לשאול אותך שאלה דקה שמאוד מעניינת אותי. אתה בתור ילד קטן, באמת היית ילד מאוד מאוד גדול, אני גם הכרתי אותך בגיל הזה, היית שמן. קטן מאוד גדול. אפשר לומר, אחי, היית שמן. ילד קטן מאוד גדול. ילד קטן מאוד גדול, כן. אז היית מאוד מאוד שמן, ומעניין אותי לדעת, כאילו... אז זהו. מתי לקח באמת להבין שאתה רוצה לעשות שינוי? כן, שאתה רוצה לעשות את השינוי, מה גרם לך להבין את זה? זה בדיוק הקיצון. כשהייתי עורך וידאו, אז הייתי קיצון לא עושה כלום, כאילו פיזית. הייתי בחוסר מעש מוחלט, הייתי רק על המחשב. דווקא מהנקודה הזאת שאני כל כך הערכתי לראות עולם, שאני זוכר שבתור גיימר, לפני שהייתי עורך וידאו, לא רציתי לראות עולם. כן. אבל פתאום שחייבו אותי לא לראות עולם, בתקופה מאוד ארוכה, ופתאום אני מסתכל על החלון, אני רואה רעשים של ילדים, ואני רואה הודעה של יוצר תוכן, אתה צריך ככה, נו, מה עם זה, מה עם זה? ואני כאילו מסתכל ואני אומר, שמע, וזה עניין של כמה ימים, ואתה כל היום אוכל סרטים עצמך, וזה מתחיל להשחיר אותך מאוד. וגם כשאתה עורך וידאו, אתה גם מגיע למצבים של לא לישון ביום, לא לישון בלילה, לישון ביום, ואתה רואה פתאום רק חושך, ואתה מתבאס על החיים שלך. כן. ודווקא מהתקופה לפני שלא רציתי לצאת מהבית, פתאום שרציתי, לא יכולתי, ואז ערכתי את זה יותר. מאוד ערכתי את זה. היה לי קצת זמן, לקח לי להבין של כאילו שהייתי מאוד מדוכא מזה, התהליך של להבין שאני יוצא מזה. אוקיי. ופתאום המורה בבית ספר אומרת לי, מה? אתה אחד האנשים הכי מוכשרים לגילך, אתה עוזב את זה. ואז אמרתי שאני פורש, הייתי בנקודת שיא, ערכתי וידאו לאנשים הכי גדולים, לקח לי כמה חודשים, גם נכנסתי לפנימיה שאמרתי, כבר לא הייתי עורך וידאו באותה תקופה. משהו כמו שנה, יותר משנה, לא ערכתי וידאו בכלל לאף אחד. ואז הגעתי לאיזשהו גיל, אתה יודע, איזה כיתה י"א, י"ב, אתה מבין שמע, אתה מבין את הערך שיש בתחומים שאתה עוסק בהם, בפרנסה, אתה מבין הרבה יותר, פתאום אתה מקבל יותר אחריות לעשות דברים מהחיים שלך, כאילו אתה לא יכול. אז בעצם חזרתי לזה, וכן היה לי הרבה משברים ברמות שכאילו בפנימיה שלי, בכיתה י"ב הייתי עוזב הרבה, לא הרבה הייתי בפנימיה, הייתי מקבל אישורים לצאת לחודשים, לא הייתי הולך לבית ספר, הייתי... אתה לא יכול סתם פשוט לקום ולצאת מהפנימיה, אתה צריך לקבל אישור. וגם עם זה אני יודע שזה הציקו לך ולא נתנו לך אישורים. אבל כן, עשיתי הרבה דברים, ובסוף זה הגיע למצב שכן, הרבה חודשים הייתי בבית ועבדתי, ושמע, זה הגיע למצבים של דילן דרור, כל ההפקה של דילן דרור, אומרים, שמע, אנחנו נביא מחשב לפנימיה, מה שצריך, נביא לך מחשב, נביא לך דברים, אנחנו צריכים אותך. אנחנו מאוד מעריכים את העבודה שלך. טוב. ואני הראיתי כאילו לפנימיה, הם אמרו, נביא לך ספק, נביא לך הכל. יש להם תקציב להכל, מה שאני צריך להביא לתוך הפנימיה, הכל הם אמרו לי, נביא לך.
גם הם באמת הביאו לך, אני זוכר, המחשב של דילן, היה יושב אצלך בבית. נגיד שלא היה לי מחשב, נהרס לי המחשב, הביאו לי את המחשב של דילן דרור, המחשב האישי. תשמע, עכשיו יש לי שאלת האמת, אני רוצה דקה ללכת לשאלה אחרת לגמרי. איך אתה מגדיר הצלחה? כי אני אישית חושב שהצלחה היא דווקא משהו שהוא לא חייב תמיד להיות בכסף, אלא יותר בסיפוק. נגיד, אם אתה עושה משהו שאתה באמת אוהב, אני רואה אנשים שעובדים עכשיו בעבודה שמרוויחים מלא כסף. באמת, יש להם כסף טוב, הם יכולים לקנות מה שבא להם, אבל בחיים הם לא באמת נהנים מהעבודה הזאת, הם הולכים אליה בסבל, והם פשוט סובלים. אז יש לך כסף, אבל אתה כל היום עושה משהו שאתה לא אוהב, אתה נהנה עם זה בסופש. זה כמו כל החיים להיות חייל, ככה זה מרגיש. כן. או שאתה עושה עבודה שבאמת יש לך בסיפוק, יש לך בעבודה הזאת סיפוק, אבל אתה לא מרוויח כזה הרבה, אבל אתה נהנה ממנה. אתה מרוויח... שם אני ארגיש מצליח. בעבודה הזאת... כן. שכן תחשב משהו גדול, אני ארגיש כישלון. שזה עניין מעניין שאפשר לחשוב עליו, והצלחה זה לחלוטין סובייקטיבי. זאת אומרת, הצלחה אף אחד לא אגדיל לי מה זה הצלחה אחרת. כן. אם אני ארגיש שמע, אם אני אקים משפחה וילדים, אני אצליח בחיים. צודק. אם בן אדם, ולאנשים זה יראה כאילו, מה זה, אני לא הצלחתי בחיים, אני כישלון, למה? כי אני לא סוגרים את החודש. אתה תרגיש מה זה הצלחה עם עצמך, וזה לא משנה מה מוגדר. זה לא משנה איך מסתכלים על זה כאילו אנשים אחרים, כי אם המטרה של כל בן אדם שהוא בא לעולם הזה זה לחיות מה שהוא רוצה, כן, זה הייעוד שלו. אם בן אדם יראה אותי מצליח כאילו במקומות מאוד גדולים, הייטק, שזה בכלל לא מה שאני אוהב, כל החיים שלי, בן אדם מאוד עשיר, אני בן אדם מאוד גדול בתחום, אבל תשמע, כל החיים אני אהיה מדוכא, כל החיים אני אהיה מבואס. לא שווה כלום. אני ארגיש כאילו נכשלתי, וכאילו סתם, הקדשתי את החיים שלי, מסרתי אותם, למרות שמהצד יאמרו, יקנו בי, כאילו, כן. יכול להיות. אתה כרגע עורך וידאו, אתה עובד עם כל היוצרי תוכן, אתה חושב שאתה תעשה את זה גם בעתיד? אז זהו, זה עניין מאוד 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 מורכב, כי כל הנושא של ה-AI, אי אפשר לדעת אפילו עם כל דבר שכל בן אדם שיגיד לי אני אעשה אותה בעתיד, לא משנה כמה הוא רוצה וכמה שזה חלום שלו, AI יכול לקחת לו את זה. כן, תשמע, אג'נדה 2030 זה כבר כאן, אתה רואה עכשיו רובוטים של אילון מאסק שעוד מעט עומדים לצאת לכולם. רובוטים שעושים לך הכל, אחי. זה לא רק איזה רובוט שעושה לך כלים בבית, אחי, בסופו של דבר הרובוט הזה עוד מעט גם יכול לבנות בניינים, אחי. אז אני חי כאן ועכשיו, אני חי את ההווה, מסתכל בהווה מה אני יכול לעשות. מעבר לזה אין לי שליטה. כן אני אגיד לך שכן, אם היה לי יותר ודאות, הייתי אומר לך כן, לחלוטין. אם עכשיו לא הייתי נכנס לצבא, אז הייתי ממשיך בכל הכוח גם לפנות לאנשים יותר גדולים, כאילו מה זה יותר גדולים? אני לא אומר מגדול או גדול, אבל הופך את זה אפילו עסק יותר מקצועי, כל העניין הזה של עריכת וידאו, אבל תשמע, אני לא יודע מה יהיה עוד כמה שנים. כרגע... יש משהו אחר שמעניין אותך לעשות? אם לא עריכת וידאו? מוזיקה. זה גם משהו שאי אפשר לדעת מה יהיה איתו, וזה משהו שכן אני אגיד לך שהטריד אותי, אבל כן אני אגיד לך שהנה, אני אומר כאן ועכשיו, ובאופן כללי, אחי, כל העניין הזה של הפרסום, זה משהו שכן הייתי רוצה, כן משהו שאני מכוון להיות בן אדם שהוא הוגה דעות לקהל רחב. כן, אני חושב שיש לי הרבה דברים להגיד, הרבה נושאים. כן. גם זה אי אפשר לדעת אם ייקח לי, אבל... הכל לא ייקח לנו אין מה לעשות, אחי. אבל כן, אז בגלל זה, אחי, גם מושג רוחני, אחי. בוא נתעסק בהווה. מה עכשיו אני יכול לעשות? זה הרבה יותר ירגיש לי הצלחה מאשר לא לעשות. למה? כי אני אגיד, יש לי פה ושם ופה, ולסבתא שיש גלגלים, ולביצים שלי, ואני אומר, עדיף כבר לעשות, אחי. זה, לפחות אני אחווה, אחי, אני ארכוש ניסיון, אחי, והכל טוב, אחי, אני חי את הצורה האופטימית, ותמימה, את ההווה, ועושה מה שאני יודע שנכון לעשות, שעדיף לעשות, מאשר לא לעשות. מאוד אהבתי את התשובה שלך, אתה מאוד מאוד אופטימי דבר ראשון. אתה מראה באמת, כאילו, שאתה שוקל את הצעדים שלך, גם שאתה חי את ההווה, אתה גם, יש לך כל מיני תחלופות, כאילו, אם לא תהיה עכשיו מעצב גרפי, אתה תהיה עורך וידאו, ואני מאמין גם שהתכונות שיש לך, כל התפיסת חיים וההסתכלות שלך, אתה תצליח בכל דבר שאתה תיגע בו, לא משנה גם אם זה לא שתי הדברים האלה שאמרת פה. אז באחרון אני רואה ברשת הרבה מאוד אנשים, שאתה יודע, כל אחד מביא את התפיסת ראייה שלו להצלחה, אם זה כל מיני
לרוב זה מוכרי קורסים כאלה, אתה יודע שאני מסתכל עליהם ואני אומר וואלה, צריך להיות טיפש כדי להאמין לזה, למרות שאני פעם הייתי אחד מהטיפשים אל תגיד שמות. לא אומר שמות, אחי. אתם יודעים כבר על מי אני מדבר, הם מופיעים לכם באינסטגרם ובטיק טוק לא, אבל שמע, אני כן... אתה יכול לקום בבוקר מהמיטה, פתאום לראות איזה מנטור מעליך, מתחיל להמליץ לך על הקורס. אבל כן, אני חושב שאפשר, המטרה שלהם היא לא הכי מוסרית, יכול להיות. הם שקרנים, אחי, אני אומר לך, רגע. אבל כן, יש בהם הרבה נקודות שהם אומרים, שנותן הרבה ערך מוסף. אני לא חושב, אחי, אני את האמת עם העניין הזה, אני לא מסכים, אני אגיד לך גם למה אני מתכוון. יש הבדל בין קורס לקורס, אחי, אם אתה עכשיו תדבר על קורס... אם אתה עכשיו תראה קורס, אחי, של בן אדם שמוכר קורס לכושר, אין לו שום אינטרס, הוא רק רוצה לבוא למכור לך את הקורס כושר, כנראה יכין לך שם איזה תפריט, איזה תזונה, ותלך תתאמן כאילו לפי מה שבאמת צריך להתאמן. זה קורס שאני יכול לחשוב שוואלה, יש בו מין האמת, אתה מבין? דברים כאילו שבאמת יכולים להיות פרקטיים, לעזור לך. אבל יש את האלה שאומרים לך, בוא תלמד איך להתעשר, תלמד איך לעשות מלא כסף. עכשיו, זה ברור שקוסם לא יגלה את הסודות שלו, ובן אדם שיודע איך לעשות כסף, הוא לא צריך אותך שתלך לקורס לו כדי למכור לך אותו ולעשות עליו עוד כסף. כי כנראה הקורס הוא זה שהביא לו את כל הכסף בסופו של דבר. כי אתה אומר, אתה עושה כסף, אז מה אתה צריך קורס? שמע, זה מחשבה מאוד לוגית, אני מבין את ההיגיון. אחי, אני אם הייתי עושה ככה כסף, אני באמת חושב שאם היה לי מלא כסף עכשיו, כאילו, והייתי יושב מכלום, עושה כסף במחשב, וואלה, דבר שלא הייתי מספר את זה לאף אחד, כדי שלא ייגעו לי בנתח הזה של העוגה, אחי, לא ייקחו לי כאילו נתח שוק. אבל אם לא יכולים לקחת לך מהעוגה... יכולים, אחי, אם אני מספר את זה לכל אחד, אבל יש דרכים שלא תמיד. יש דרכים, בוא נגיד גם משמע. הרוב שלומדים גם שיטה, שמע, כל שיטה של להשיג כסף, בסוף דבר היא קשה. ברור. לא משנה כמה תספר את זה להרבה אנשים, זה כן צריך לעבור הרבה תהליכים מנטליים ופיזיים בשביל לעשות אותו. ולא כל אחד יעשה, גם אם תספר אחי, משהו שהוא ודאי כאילו להצליח, לא כולם יעשו אותו. אבל כן אני מאמין שיש דרכים, שמע, אני לא באמת יודע, אחי, אני אגיד לך את האמת. ברור שיש דרכים לעשות כסף באינטרנט והכל, זה דבר שהוא קיים. אבל אני אומר, בן אדם שיודע איך לעשות את הדבר הזה, בחיים לא יספר את זה לכולם, הוא לא רוצה לספר את זה לכולם, ובטח אם הוא עושה הרבה מאוד כסף, הוא פשוט ישמור על זה בסוד, ויתפקס במקום בלהכין קורס, ולבוא ואתה יודע, להמשיך לעשות את הכסף שלו, להגדיל את הרווח, כאילו, זה מה שאני אומר. בגלל זה אני אישית לא מבין למה אנשים רואים דווקא בכסף. אני מבין למה תקשי אמונה בקטע הזה. לא, אני אגיד לך מה הפואנטה, אני לא מבין למה דווקא אנשים מוצאים בכסף את העניין הזה של ההצלחה, כאילו מראים לך שבן אדם שעושה כסף הוא מצליח. יכול להיות שאנשים שעושים כסף בצורה, אחי, שוואלה, לא הייתי רוצה לעשות ככה כסף, אחי, הייתי מעדיף לעשות את הכסף שהיא בצורה יותר, אתה יודע, ישירה, ולא בצורה של איזה מניאק עכשיו שילך, אחי, ויעקוץ אנשים, ימכור להם קורסים. זה לא כמו איך שזה יכול להשתמע מהקורסים, מאיך שהם משווקים את הקורסים. תשמע, אני אומר לך אפילו מניסיון, אתה יודע, אני לא רוצה לחשוף את זה פה. כן. לא רוצה. אבל זה לא אמיתי היה, אחי. הוא רימה אותך. אני לא יודע אם אפשר לקרוא לזה רמאות. אפשר לקרוא לזה רמאות. זה רמאות, אבל זה לא רמאות במובן כללי, זה יותר ספציפי. זה רמאות סטונית. אני אסביר לכם פחות או יותר את הסיטואציה, שתבינו למה אני מתכוון. נאור נרשם לקורס, הכשרה, אקדמיה של בן אדם מאוד מאוד מוכר, ודרשו ממנו 1,200 שקל, אנחנו כמובן לא נזכיר את השם של אותו הבן אדם, 1,200 שקל בחודש, שזה סכום מטורף, ודיבר איתו בן אדם שבאמת ניסה להתחבר אליו בצורה הכי כאילו... אחרי 10 דקות הוא אמר שהוא משפחה שלי. אחרי 10 דקות, כאילו, אתה הכי חבר שלי וזה, ואני גם שמעתי את הדבר הזה, אמרתי לנאור באותו רגע, אח שלי הוא מרמה אותך, אחי, כאילו, הבן אדם רוצה למכור לך. עכשיו, מה בסוף התגלה? אני אקצר לכם תהליכים. נאור בכלל לא יכול לעשות את מה שמלמדים בקורס, שגם לדעתי אני חושב שזה שטויות, הוא לא יכול לעשות את הדברים האלה שהוא למד בקורס בגלל שהוא לא בן 18, הוא צריך תעודת זהות כדי לפתוח חשבון מסחר. אז בסופו של דבר הדבר הזה הוא שקר, הבן אדם ידע שאתה לא בגיל הנכון, ואחרי זה גם אתה ביטלת את זה, כי אתה גם חתמת על חוזה, אסור לך לחתום על חוזה מתחת לגיל 18, אתה ביטלת את זה ועשית כאילו ביטול על התשלום. הם איימו עליך בתביעה, אחי. זה מאפיה, הם... לא, אבל ביטול על תשלום היה אסור לי, עזוב, אל תחשוף את זה. לא משנה, אחי, הכל טוב, אפשר להגיד את הדברים האלה. אמרנו תשמש של הבן אדם? לא, אבל זה כאילו סיטואציה שאפשר להסתכל עליה גם שונה, אחי. אני לא חושב שאפשר להסתכל עליה שונה, כי אומנם מי שדיבר עליך, איתך, אתה יודע, הוא חלק מהחברה של אותו הבן אדם הגדול הזה, שכולם מכירים אותו בשם המפורסם שמניע את כל האקדמיה הזאת, אבל זה בן אדם שהוא שליח שלו. והוא לא סתם בחר אותו. הוא בן אדם מאוד מאוד מניפולטור לדעתי, גם אמרתי לך את זה בהתחלה. לא, מניפולטור זה חד משמעי, זה לא משהו... הוא אומר לך, אתה משפחה, אתה פה, אתה שם, אתה אח שלי, כל מה שאתה רוצה. מאוד
שמע, זה פשוט להיות מאוד צבוע עם הלקוחות שלך, שמע, אבל ככה מוכרים, אחי. היום עולם המחירות, הבנתי שלמכור, אחי, צריך לפעמים להיות מאוד אינטרסנט, ואפילו במידה מסוימת להיות אגואיסט. זה מה שאני הבנתי, האמת לא שמעתי אנשים מדברים על זה, אף פעם לא שמעתי באדם שאומר אנשים שמוכרים הם אנשים לא הכי מוסריים, אבל כן, אני אגיד לך שאני, כאילו, זה כל מה שהבנתי, כאילו, באופן כללי מהניסיון שלי. אולי מישהו יגיד לי אחרת וישנה לי לדעתי, אבל כן, אחי, בשביל למכור משהו למישהו, זה בדרך כלל, אחי, זה אינטרסנטי, והוא לא באמת רוצה טובתי. אתה צודק, אחי, תמיד ינסו לספר לך כמה שזה טוב, הכל טוב ויפה. אבל במקרה שלך זה לדעתי לא אינטרסנטיות, אלא זה עוקץ, כי אתה כרגע אתה באותה תקופה היית בן 17, או אתה בן 18, או אתה יכול באמת לבוא ולעשות את הדבר הזה. כי אתה יכול לשים את התעודת זהות שלך ויאשרו לך את האימות זהות. אבל באותה תקופה בן אדם ידע שאתה בן 17, ידע לך הכל, ידע שאתה בפנימיה, סיפרת לו דברים, 3 שעות שיחה, הזמין אותך לאקדמיה, למשרדים. אמרתי לו דבר כזה, אם אני סתם משלם ולא יוצא לי מזה את הכסף ואני לא מחזיר את זה, הלך לי החיים. אני חייל בודד, ואם לא יהיה לי... ולא אכפת לו, כי הוא עקץ אותך עדיין. הוא אמר לי, הכל טוב, אני סומך עליך, שמע, ולא מפסיק להחמיא לי. הוא אמר לי שהוא גר לידי, הוא אמר לי, אם אני לא אכנס לאקדמיה, עדיין הוא הייתי בקשר כמו אח. למה? כי הוא הגיע למצב שהוא מדבר איתי על דברים סופר אישיים. כן. וגם פעם ראשונה אני נחשף לדברים כאלה, ויכול להיות גם אנשים ירימו גבה, איך כאילו יצא שבאמת האמנתי, כאילו, שמע, אני הייתי... אנשים לא מבינים כמה, עד שאתה מכיר בן אדם שהוא מניפולטור ברמות מטורפות, אתה לא מצליח להביא בדעתך לחשוב בכלל, לדמיין כמה שזה קל ליפול לידיו. כי יש אנשים שכל כך, יש להם ניסיון והביאו אלפי אנשים שהם יודעים תמיד להגיד את המילה הנכונה, כדי לרכוש בך אמון, אחי. כן. וגם אם אני נתתי לו הרבה הערות, שאמרתי לו, שמע, אני לא... למה שתגיד לי את זה? ניסיתי לבחון אותו, אבל אמרתי לו בפרצוף. והוא תמיד ענה לי תשובות, כאילו שאמרתי, שמע, הבן אדם לא... נראה לי... אני סתם יכול להצליח. הוא בא ועשה את זה נכון, אחי. זה בן אדם שכנראה יודע למכור, והוא לא קריש מחירות, הוא לא סתם איזה... הוא אמר לי בעצמו, אלפי אנשים הבאתי, אלפים. הוא הביא אלפים, דיבר עם אלפים. טוב, אז וואלה, מאוד נהניתי איתך פה בפודקאסט. אני חושב שאתה בן אדם מאוד מאוד חכם, את זה כבר יודע משיחות שלנו. אני קצת רוצה להתנצל לצופים שלא באמת דיברנו על רוחניות. הערוץ הזה בתכלס, כל המהות שלו זה רוחניות, גלשנו לכל מיני נושאים, ואני מבטיח לכם שאני ונענו נעשה עוד פודקאסט ונראה לכם את כל מה שאנחנו יודעים על רוחניות בצורה ממוקדת יותר, ממש ננתח את הכל ונדבר על זה יותר, כי בפודקאסט הזה קצת גלשנו, זה גם פודקאסט ראשון שאנחנו מצלמים. פה זה גם, כן, אני חושב שיש בזה משהו נכון, שנדבר קצת על החיים שלנו וזה, שיותר יכירו. יאללה, אז נאור. שמחתי, לעשיתי איתך את הפודקאסט. יאללה, חברים. הפודקאסט של התדר.